שלום לכל יוטיוב, אני היום רוצה להראות לכם את האתר. כמו שהראיתי לכם בסרטון הקודם, את הטריילר של האתר, היום אני רוצה להראות לכם מה חדש. אז בואו נתחיל, ניכנס לאינטרנט, לא משנה מה, בהכל הוא תומך. נרשום כאן, רק שנייה. נרשום כאן האתר הגדול בעולם ונלחץ על הראשון. אוקיי, מה שחדש זה הדבר הזה, הלוגו הזה שבניתי והצבתי. כאילו, אפשר להגיד גם את זה. זה היה, אבל רק הוספתי את הנצנצים את הכל. פה הוספתי שלכל הגודשים שיהיה חג פורים שמח, באהבה גדולה צוות האתר, הוספתי את הלוגו ורשמתי המשך פגישה נעימה. בוא נראה מה עוד. הוספתי גם שירים חדשים. הוספתי את כל הביצועים של נסרין החדשים, והוספתי את המחוזת החדשה של לוזון עם הפרויקט של רביבו, והוספתי שני משחקי מחשב שהם פרו 2013 ואססן קריד 3 החדש. הוספתי את התוכנה החדשה שאני בניתי, שהיא דפדפן בעצם, שהיא הכי טובה בינתיים מכל הדברים, יותר טוב ממוזילה ומכרום. אקספלור והדפדפן שאני בניתי, עשיתי סקירה כזאת ויצא שאקספלור והדפדפן שאני בניתי באותו כוח, באותו מהירות, אפילו קצת מה שאני בניתי יותר קצת מהיר. אז זה התוכנה שאני בניתי, אני קראתי לה סוסו, ויוצא לה עדכון בערך כל חודש עם שיפורים משמעותיים וטובים. מה עוד? בינתיים זהו. ומה שרציתי להגיד לכם, האתר הגדול בעולם מתעדכן 24 שעות ביממה, כל 30 שניות הוציא עדכון, אז תשארו איתנו. ויש לנו קבוצה בפייסבוק ובטוויטר וביוטיוב כמובן, שאנחנו לשם מעדכנים באופן שוטף. אז פשוט מאוד להצטרפות לקבוצה בפייסבוק, אני אתן לכם קישור בתיאור, ותצטרפו אלינו, תישארו איתנו מעודכנים. אז שיהיה לכם חג פורים שמח, באהבה גדולה צוות האתר, ואני כמובן מנהל האתר. חג שמח ושבוע טוב, נתראה בסרטון הבא.